מה אנחנו עושים היום? יורים חיטה. אנחנו חיטה ושעורה. אז בואו, כל הילדים יצאו אחד-אחד, ואנחנו נראה לכם איך אנחנו עושים את זה. כן. אתם רואים את העץ הזה? איזה עץ זה? מה העץ הזה? מעלים הרכבים כמו כף יד. מה העץ הזה? מה העץ הזה? ילדים, מה העץ הזה? ארץ חיטה ושעורה בגפן. אילו פירות משבעת המינים חסרים לנו עכשיו? ארץ חיטה ושעורה, ארץ חיטה ושעורה בגפן ותאנה ורימון, ארץ שמן ודבש. הנה אנחנו זורים, שמים בתוך התלם. יופי. לשים את הזרעים בתוך התלם, יופי. עכשיו, אנחנו מנצלים את החצר של שבעת המינים כדי להדגים ילדים את הקשר לאדמת ארץ ישראל, ואנחנו עוברים על זה לפי כל העונות. בקיץ עורים את התאנים, ובהמשך אנחנו בוצרים את הענבים. אחרי שבוצרים את הענבים, אנחנו מכינים יין. כל הילדים שמים את הענבים בתוך בקבוקים, אנחנו סוגרים ואנחנו מחכים שזה יצוס ויופיעו ענבים. בהמשך, בסתיו, זה העונה שזורעים את החיטה ובהמשך גם את השעורה. ובחורף אנחנו מתפללים שירד גשם. ילדים, איך מתפללים שירד גשם? לפני חג החנוכה אנחנו מוסקים את הזיתים ומכינים שמן זית בשביל להשתמש בחנוכיה. באביב אנחנו קוצרים את השעורה ובהמשך גם את החיטה. כך אנחנו משלימים את כל עונות השנה. לפני חג השבועות אנחנו מכינים טנא עם ביקורים משבעת המינים בשביל להביא לבית המקדש. בטנא יש לנו ענבים, יש לנו רימון, יש לנו תאנים, יש לנו זיתים ויש לנו חיטה.